הייתי בארצות הברית משהו כמו חודשיים, עשיתי טיול, שמעתי על המצב פחות או יותר, לא יותר מדי כי אני לא מותקנת בחדשות, והקניונים פשוט התחילו להיסגר, אז החלטתי לחפש פיסה כמה שיותר מהר, לעלות עליה ולחזור. עבדת שם בעגלות, את אומרת הקניונים זה עבד כי עבד שם בעגלות בחול, בארצות הברית. ואז בעצם, אוקיי, ואז בעצם חזרת לישראל וקיבלת הוראה להיכנס לבידוד. האמת ש... מה זה קיבלתי הוראה? הייתי במטוס, כן, הסבירו פחות או יותר, ממש ממש מצומצם, את מה שאני יודעת הבנתי מהחברים שלי מהמשפחה. אני לא שמעתי יותר מדי במפורט, אבל הבנתי שכן, צריך להיות... כן, אבל את חיה, את קוראת ברשת, את מבינה שמי שחוזר מחוץ צריך להיכנס לבידוד. כן, כן. ואז בעצם נכנסת לבידוד, את לא ליד ההורים, נכון, כדי לא להדביק אותם גם? נכון, אני התארחתי בכלל אצל חברה שבזאת הזאת אני באמת רוצה להגיד לה תודה, באמת שהיא פתחה ככה את הבית שלה ואת הלב שלה, ופשוט נתנה לי להישאר פה שבועיים. אוקיי, ואז בעצם החלטת לצאת בזמן שאת אמורה להיות בבידוד, יצאת מהבית? כן, מה זה החלטתי לצאת? שמע, יצאתי מהבית, קודם כל לא ידעתי שההגבלות הן כל כך נוקשות, שאסור בכלל לצאת מהבית. בידוד זה בידוד, ורד. שלושה חודשים, אז מעבר לזה פשוט יצאתי לקנות כמה דברים חיוניים, מעבר לזה כן קראתי קצת כתבות וקצת התחברתי למה שפוליטיקאים אומרים, וראיתי באמת שלפיד אומר משהו כזה שלא... היה איזה עניין עם לפיד שהוא אומר משהו על התושבים שהם... באמת? לזה הקשבת? לא הבנת שאת צריכה להיות בבידוד מלא? מה זה לא הקשבתי? תשמע, אני יודעת שביבי הוא ראש ממשלה והכל טוב ויפה, אבל כן יש חילוקי דעות, וכן ראיתי ש... ניב, אין חילוקי... ורד, אין חילוקי דעות, זה עבירה פלילית. יש חוקים במדינת ישראל. כמו שבארצות הברית כולן אנשים ממלאים אחר ההוראות, ואף אחד לא מעלה על דעתו לא לבצע אותם, כנ"ל במדינת ישראל. זה עבירה פלילית, נקודה, וגם מסכן את האוכלוסייה. אני מסכימה, זה לא קשור, אני מסכימה, כן, קראתי מה שאנשים אמרו ואמרתי, אוקיי, אין בעיה, אני אצא לשעה, אני לא חושבת שזה כזה ביג דיל. תשמע, אני גם באה מבית שהוא מיוחד, אני גם באת להורים חירשים, זה משהו שאני, זה נושא רגיש, ברד, אבל את מבינה שאפשר, אבל את מבינה שאפשר להדביק גם תוך דקה, את מבינה גם שאפשר להדביק תוך דקה, עושים את זה כדי לשמור על ההורים שלך. אני יודעת, בגלל זה גם לא באתי אליהם לבית, לא באתי אליהם ועשיתי בידוד אצליהם, כי אמא שלי בקבוצת סיכון, ובגלל זה אני יודעת את כל הדברים האלה, אבל כן הייתי צריכה לצאת כדי לעשות משהו, דברים אישיים, יצאתי ממש כאילו לשעה, לא יותר מדי, חזרתי כבר קיבלתי את ההודעה הזאת ממשרד הבריאות, שהוא אומר ש... הוא שלח גם לי הודעה וגם לבעלת הדירה הזאת שאני עושה את הבידוד. משרד הבריאות מודיע, עקב תלונות חוזרות ואיכון טלפוני נמצא כי בוצע הפרת חוקי הבידוד. נציג משרד הבריאות ייצור עם הקשר בהקדם. כידוע, עבירת ציות לחוק הבידוד היא חמורה בהודעה, אולי לגרום כנס ואף ימי מעצר בפועל אף בדברים ביתם. אין עם זה בעיה, כאילו... מה זה אני עם זה בעיה? כן, אני מודעת לחוקים, אני לא חושבת שעשיתי משהו שהוא לא בסדר, אני לא חושבת עם כל שאנשים, יש פוליטיקאים שאומרים, צאו מהבית, אל תכאילו, אז... לא, זה לא נכון. מי אני בכלל? זה לא נכון. את רוצה להגיד לי שעכשיו, אחרי שקיבלת את האיכון הזה, ואני מבין שאת כביכול כועסת על זה, למה עוקבים אחריי וכו' וכו', אני מבין... ברור שאני כועסת. כן, אבל את מבינה למה עושים את זה, אבל בדיוק בגלל אנשים שהם נוהגים ככה. אבל בוא תשמע, לקחת 5,000 שקל מבן אדם שהיה בחול וניסה להצליח וקטו לו את זה בגלל שיש קורונה, אז כאילו זה לא משהו שהוא הגיוני. אבל את מסכנת את הציבור, את מצליחה להבין את החומרה של הדבר הזה באמת? מה זה מסכנת את הציבור? אסקין, זה לא מסכנת את הציבור. כן, אני מבינה, אני צריכה להיות בבידוד וזה, הכל טוב ויפה, אני הכי זירה בעולם, אני הכי היגיינית בעולם, אני סובבתי תמיד עם מסכה בנתב"ג וגם לפני שטסתי. כאילו, הכל בסדר, אני לא חושבת שעשיתי משהו שהוא חמור, וגם אם הוא חמור, אז האשמה היא לא עליי, לא הסבירו לי כמו שצריך. אני בסך הכל חזרתי ביום שישי, נחתתי בארץ, ואני לא כאילו יודעת מה עולה. את מבינה עכשיו, ורד, את עכשיו בדיעבד, אחרי שקיבלת ההודעה הזאת, וקיבלת קנס של 5,000 שקל, את מבינה שנהגת לא בסדר? את לא תצאי יותר מהבית? המסר כאילו ברור? לא, אני לא אצא יותר מהבית, גם רק כי אני מכבדת את מי שאני מתארחת אצלה, אם זה היה בבית שלי. תשמע, זה כבר עניין שזה פוגע בכיס, וכשזה נכנס לי לכיס, אז וואלה, זה מעצבן. אני עובדת מאוד קשה בשביל הכסף שלי, לא סתם נסעתי לאמריקה,
וחזרתי בדיוק ברגעים שלי. זה לא רק עניין של כסף, ורד, זה גם לא רק עניין של כסף, שנייה, אני רוצה להסביר את זה, זה גם עניין של ערבות הדדית, זה עניין של דאגה לאנשים שנמצאים מסביבנו, החברים שלך, המשפחה שלך, השכנים שלך, החברה שבה את נמצאת. אני דואגת, זה לא קשור, אני דואגת. אבל אם את יוצאת, יכול להיות שאת לא מודעת שיש לך קורונה, יכול להיות שאת לא יודעת, ואת לא רוצה לפגוע בהם, אבל את פוגעת בהם ויכולה לגרום למותם. יכול להיות, ואני דואגת, אבל פשוט אני חושבת שאני לא עשיתי איזושהי טעות, סבבה, אני יודעת, אני לא יוצא יותר מהבית, אבל לעשות מזה כזה בלגן ולשלוח הונאות, זה עכשיו זה לא מתאים, כאילו, כי לך תסביר עכשיו להורים שלי שמורים חירשים, לך תסביר להם כאילו מה עשית ומה החומרה, זה כאילו קצת... אני מקווה שהמסר הבא. ורד סבן, תודה שהצטרפתנו, רק בריאות לכולנו, בוא נקווה שלא נגרם נזק מהדבר הזה. טעות גדולה, ממליצה לחברות שלי לא לנהוג כמוני ונגמר, באמת, זה מביך לראות את הרעיון הזה. רסקין, תראה, יש עוד נקודה, אוקיי, יש נקודה מאוד חשובה,